ושנדבר איתם בלשון רכה, ושנתייחס אליהם ברחמים ובחנינה ובחמלה, ושלא נטריח אותם, ושנדון אותם לכף זכות. יש כאן מערכת של הנחיות לקומוניקציה בין אנשים. וכמובן, אם אנחנו נמצאים כאן אצל איש רם ונישא, שכבר עבר כמעט את כל ספר חובת הלבבות, שהוא מכונה כאן פרוש, ואנחנו יכולים לקרוא לו במילים אחרות, צדיק, חסיד, ברור שלדרגות גבוהות, ומכאן מובן מאליו שכל בני אדם עושים לא ככה, לא ככה. נתנהג כלפיהם כלולם בהכנעה ובשפלות וברוח נמוכה. זה הפך מהחינוך שמתחנכים בני אדם מגן הילדים ועד בית הזקנים. החינוך של בני אדם, וזה נטוע בטבע של כולם, זה להתגאות. גאות. ההפך מענווה. ברחוב, להיות ענב, זאת מילה מבוזה. כל אדם מתחנך, אל תיתן לו, אל תשתוק לו, אל תראה לו, אל תתקפל, על כל. כמה שבן אדם יותר מפגין את האגו שלו ואת המרפקים שלו, ככה הוא מתקדם יותר טוב בחברה, או יותר מתקבל. אם לא אומרים הוא חסר ביטחון, הוא מופנם, הוא כך רוחי, הוא ככה, כל מיני מילות גנאי. נכון, זה הדרגה של עשיו, של ישמעאל ושל יתר 70 העמים, אבל לא של יעקב. יעקב ישתם ישב אוהלים. הסד איש צייד יצדה, ישמעאל ידו בכל ויד כל בו, ושאר 70 העמים עוד יותר גרועים, עוד יותר גרועים. שנתנהג כלפי כולם בהכנעה ובשפלות וברוח נמוכה. הרי כל אחד יודע עד כמה זה קשה. עד כמה זה קשה. והיה לך סתם בן אדם, מסכן, אומלל, פשוט, עני, קפצן. אתה צריך להתנהג איתו בענווה. פירושו כאילו שהוא מעליך. לתת לו כבוד, לתת לו יחס. לא רק מה שראינו לפני כן, נגלה שמחה שאנו פוגשים אותו. זה עוד איך שהוא לא כל כך קשה. הדברים האלה הם הרבה יותר קשים, הרבה, בהכנעה ובשפלות וברוח נמוכה. על אפילו כלפי אנשים ששווים לנו, אנחנו לא עושים את זה. אפילו אם נסתכל בתוך הבית, בתוך הארבע קירות, כי רבותיי, כל מה שאנחנו לומדים כאן, זה כולל את כולם. אבל אחת כמה וכמה, על אחת כמה וכמה, בתוך הבית. שבן אדם יתייחס לבן או לבת זוג באותה צורה. זה לא יחסי ציבור, זה לא רק בחוץ. אנחנו נמצא לפעמים, ואני מכיר כאלה, שבחוץ הוא דווקא למד את המוסר, ולכל בן אדם, ולכל מסכן, הוא גומל חסדים, והוא עובד בארגון חסד, והוא דופק הדלתות, ומה לא, אבל בבית עם אשתו, או להפך, האישה עם בעלה, יחסים קשים. קשים, של ביטויים קשים, של התנהגות לא טובה, של הכל, הכל בוטה, הכל ברוטלי, וגם לפעמים מגיע אפילו לגסות דיבור, לבולגריות. לכן כשאנחנו מדברים כאן רבותיי, זה לא אומר רק בחוץ, זה אומר אפילו בחוץ. אפילו בחוץ, לא בתוך הבית. בתוך הבית זה ברור מאלה. שהרי אמרו חז"ל, מכבדה יותר מגופו. שבאדם צריך לכבד את אשתו יותר מאשר את עצמו. וממילא, כמו שאתה לא רוצה שאף אחד ירים את האף עליך, ויתגלה עליך, וישתחצן עליך, ויפתח את הפה עליך, וכדומה וכדומה,
קל וחומר שאתה צריך להיזהר לו לעשות את זה לזולת. מכבדה יותר מגופו. ולאישה, אמר הרמב״ם, את מסתכלת על הבעל שלך כמו מלך. מלך, אתם יודעים מה זה. ובהיכלו כולו אומר כבוד. מלך צריכים כולם לתת לו כבוד. צריכים להתייחס אליו במלוא הערכה ורספקט. זה צורה של מלך. אם כן, יש כאן בתוך הבית יחסים מאוד מיוחדים של שפלות, של רוח נמוכה וכדומה, שפלות. ושוב, לא כמו שמצוי. מה שיגיד אחד מבני הזוג, השני יגיד, מה פתאום, מה אתה מבין באמת? ומה את חושבת שאת מבינה בכל דבר? באמת, מספיק כבר מהשטויות האלה. וזה עוד מילים עדינות שאני אומר. ברור שכל זה עומד בניגוד למה שכתוב כאן. הפוך. נתנהג כלפי כולם בהכנעה ובשפלות. הבית זה המעבדה, זה השדה אימונים שאתה יכול להתלמד, אז אולי תצליח גם בחוץ, אולי. כן, מה את אומרת? באמת, ממש איזה רעיון, איזה דבר, משהו. זה נקרא בשפלות. אתה שם את השני יותר חכמך, יותר מבין, יותר מתבונן וכדומה. בכל הדברים זה מה שאומר כאן. הכנעה, שפלות, רוח נמוכה. ככה כתוב פרקי אבות. מאוד מאוד הווה שפל רוח, שתקוות אנוש רימה. ככה כתוב פרקי אבות. שנדבר איתם בלשון רכה. זאת אומרת, לשון רכה פירושו מילים רכות, נעימות, לא מילים בוטות, לא שפת גוף בוטה, כל הדברים האלה. לדבר, בא בן אדם, אתה לא מכיר אותו, לא רק שתגלה שמחה חיצונית, גם בתוך הדיאלוג יש דיבור ויש דיבור. יש דיבור. לכן אני חוזר ומדגיש, כי זה היותר קשה ויותר בעייתי, בתוך הבית עצמו. מתוך הבית עצמו. לא מילים חותכות, כדורבנות. יש אנשים שצועקים. צועקים. ולצערי באים אליי לא זוג ולא שניים. אבל יש אנשים שאפילו לא צועקים. אבל משלה קרא לזה שהדיבור שלהם כמעט קירות חרב. כל מילה שלהם דוקרת כמו חרב. פוצעת את השני פצעים עמוקים. גם אם הוא לא צועק. יכול לדבר באירוניה, ואחר כך הוא יגיד שזה בדיחה. ועל זה אמר משלה. הוא יורך יצא מוות, והוא כמתלהר. לא, לא התכוונתי, באמת. אין לך חוש הומור, אתה לא מבין בדיחה וכדומה. אדוני, אתה פוצע את הבן אדם והוא צוחק לו בפנים, ואתה אומר לו שהוא לא מבין בדיחה ואין לו חוש הומור וכדומה? לא, לא זו הדרך. של רצון השם. לא רק ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים ידברו אל הזולת. יש דרך. אז לכן, כאן בדרגות הגבוהות של שער הפרישות, אנחנו דורשים את זה בכל מקרה, בכל זמן, בכל מצב רוח, בכל צורה, לכל אדם. אבל כל דבר זה שלבים. כשאני מדבר עכשיו, אז זה לא לאותם צדיקים וחסידים וקדושים של שער פרישות, אלא לכל אדם באשר הוא. כאן אני דורש את המינימום. את המינימום. זאת אומרת, בתוך הבית, בתוך המערכת האינטימית של השיח המשפחתי, תתנהג לפי הנורמות האלה. בהכנעה, בשפלות, ברוח נמוכה. וזה יותר חשוב מלניח תפילין, אני מודיע לכם. ככה מדבר בכל הספרי מוסר. זה יותר חשוב משל להניח תפילין בכלל. ויש מי לא מניח תפילין, אוהו. מי לא מחפש תפילין מגודרות, אוהו. אבל עכשיו תחפשו בן אדם שחושב שזה באותו ערך, באותה קטגוריה. כאן מתחיל הכל. ההתייחסות הערכית
איזה ערך אתה מייחס למעשה מסוים? איזה ערך? בנורמות הדתיות. לא החברתיות, התרבותיות, משהו כזה. אלא איזה ערך דתי אתה נותן לזה. ערך. אנחנו לומדים כאן עכשיו ערכים של דת. ולכן הפרק הזה התחיל על פי תורתנו עלינו להתנהג בפרשות בשלושה דברים, נקודתיים. זאת אומרת, כאן, שחובת הלבות מלמד אותנו, הוא לא מלמד אותנו מה שקוראים בלועזית אתיקה. תורת הנימוס, תורת ההתנהגות וכדומה, יחסי ציבור, לא. הוא מלמד את תורת אלוקים. תורת אלוקים. וכאן הבעיה. כתב מסילת ישרים בהקדמה, כמה שהדבר הוא יותר חשוב, יותר אמיתי, בדרגה יותר גבוהה, ויש עליו הסכמה רחבה, פחות אנשים יודעים אותו ופחות אנשים עושים אותו. קוראים לזה יחס הפוך, כמה יותר אז פחות. כמה שהדבר יותר חשוב ויותר קדוש, פחות אנשים עושים אותו ופחות אנשים יודעים אותו. למרות שהוא בקונצנזוס. ומה הסיבה? בגלל שיצר רע הוא לא טיפש, הוא ערום מכל חיית השדה. כמה שדבר הוא יותר חשוב, הוא תוקף אותו חזק. ולכן כל הדברים האלה שבין אדם לחברו, בתרבות הדיבור, בתרבות ההתייחסות, היצר רק קוטל. קוטל. ואנחנו לצערנו בדורות שלנו עוד יותר גרועים, בגלל שאנחנו חיים את עולם התקשורת של הגויים. כשכל השיח דרך כל אמצעי התקשורת האלקטרונים, עד עולם הסרטים, הם מדברים על שיח והתנהגות של גויים. של תוקפנות, של שחצנות, של דברים מגילים. ואתה תראה את זה גם בכנסת, גם בממשלה, בכל מקום. אז בן אדם חושב שזה הותר. בן אדם לא שם לב שזה נבלות וטריפות. נבלות וטריפות, אף אחד לא יכניס לפה. אבל למה מה שאנחנו מכניסים לפה, הולכים איזה חותמת, איזה כשרות ו... וזה כשרות טובה, וזה רב טוב, וכל אחד מאיתנו, ברוך השם, ברוך השם, מה שמכניסים מתוך הפה. אבל למה לא בודקים את הכשרות של הדברים שמוצאים מתוך הפה? אף אחד לא בא לשאול את הרב, מותר לי להגיד משפט כזה, מותר לי להגיד מילה כזאת, אתמול אמרתי משפט כזה לפלוני, לפלונית וכדומה, זה בסדר, זה כשר? זה קשר, למעטרין הוא רק ככה קשר לעמך. כל אחד היה צריך לעשות את זה. הנה, אתם רואים? כי הדברים האלה שיוצאים מתוך הפה, הם יותר חמורים מאשר הדברים שנכנסים לתוך הפה. הרבה יותר חמורים. אבל בזה מקפידים וזה לא מקפידים. כי האמת נהדרת. לכן מלמד כאן חובת הלבבות. לכן, אמנם זה לשער הפרישות, זה לאנשים גדולים וצדיקים, אבל נתחיל עם אנשים פשוטים. ושנדבר איתם בלשון רכה. לשון רכה זה לשון נעימה. ושנתייחס אליהם ברחמים, בחנינה ובחמלה. זאת אומרת בשפה של ימינו, בהתחשבות. תתחשב בכל בן אדם, תתחשב, תבין את המצב שלו, תרחם עליו, תעזור לו, ושלא נטריח אותם, לא נטריח אותם. זאת אומרת, אל תטריח אנשים. הרב שך, שכבר היה יותר מגיל 90, אני זוכר, היו יורדים מהישיבה, הוא הולך הביתה, אחרי התפילה הולך הביתה. הרבה באו בחורים, הרב, אני אחזיק לך את הטלית. הוא היה אומר, חד וחלק. כל זמן שהידיים האלה עוד יכולות לסחוב את הטלית, אני לא אתן לאף אחד לשרת אותי. ראיתי שכתבו, מחר יהיה בערב ההזכרה שלו, של הרב אלישיב, זכרונו לברכה. שהוא מעולם לא ביקש מילד תמזוג לי כוס תה.
מילד, לא מנכד. נכד אין מה לדבר. לא ביקש. האמא הייתה אומרת, תכינו לאבא כוס תה. אבל הוא לא ביקש. זה מה שהוא אומר. לא נטריח אותם. לא נטריח אנשים. הטבע של האנשים זה לטריח אנשים. תעשה לי, תביא לי, תיקח לי את הזה, את הזה, את הזה. ולצערי מגדלים את הילדים בגיל קטן ככה. שהם מטריחים את ההורים. זה הפר מכיבוד אב ואם. בהלכה הבנים הם צריכים לבד, להביא, לכבד, הכל, כן. אבל היום זה חינוך גויים. גויים. אבא, תקפיץ אותי, אמא, תקחי אותי. זה את הזה, כל אחד יש לו שני תאילנדים בבית. שאותם הוא מחול ומותר וצריך להטריח. זה נגד ההלכה. למדו את זה מגויים. זה היה אחד, פרופסור של חינוך בראשית המאה ה-20, קראו לו דיווי, אמריקאי, והוא בנה חינוך פידו-צנטרי, קוראים לזה, שהילד הוא במרכז, וכולם צריכים להגיד לו קוראים משתחווים, שרת אותו. זה היה חינוך של הגויים, ואת התוצאות כולנו רואים. להטריח? מה זה להטריח? שלא נטריח אותם. הלכתה חדשה, אתם שומעים? לא להטריח אנשים. למה להטריח אנשים? הרב שר זיכרונו לברכה, הוא לא קרא אף פעם לבן אדם תבוא אליי. אף פעם. פעם הוא היה צריך להגיד לי איזה משהו, אז הוא אמר לשמה שלו, אז עוזר לו בוחד בוקר, קצבוק. אמר, תראה, אם במקרה תראה כאן את הרב בן פורת ברחוב למטה, אז תגיד לו שיעלה אליי. טוב, הוא כמובן טלפן לי, ויד, ובאתי. הוא לא אמר לו, תתאפל לו, תגיד לו שיבוא. הוא אומר, טוב, מי אני שנקרא אנשים לבוא? מה אני? ככה, גדול הדור. גדול הדור, מי? לא שייך. להטריח, תביא לי, תיקח, תעשייה, לא. אם זה עניין של מצווה, לא עניין של אישי, זה משהו אחר, כן. אז הוא יטריח והכל. אתה צריך לנסוע לשם, אתה צריך לעשות את זה, אתה צריך ככה. פעם הוא... אמרתי לו איזה משהו, הוא כל כך אמר לי, אתה צריך, על איזה משהו, משהו. אז אמר לי, עכשיו אני מצווה לך, אתה תלך, תשיג לי את הדבר הזה, ועד שתשיג את זה, אתה פטור ממנחה, פטור ממעריב, ואתה עוסק במצווה, ואתה פטור מכל התפילות. עוסק במצווה, פטור מצווה, אתה תמיד דבר, תרוף. לא בשבילה, זה לא עושה מצווה. פטור. עוסק מצווה, תדעו לכם, פטור משחרית, פטור מנחה, עוסק מצווה, פטור מצווה. אבל בשביל עצמו, לעולם ועד לו. אין מציאות כזאת. ככה גם כאן. נחזור שוב לבועה הקטנה שלנו, בתוך חיי הבית. כל אחד מבני הזוג צריך לראות איך אני נותן לשני, איך אני עוזר לשני, איך אני מסייע לו, בכל דבר. אבל לא להגיד לו, תביא לי, תיתן לי, למה לא עשית לי, שכחת מה ביקשתי ממך, וכמה פעמים צריך לבקש ממך, באמת, מה זה כאן? ככה זה לצערי, וככה מתחילות המריבות. ככה מתחילות המריבות. משעה שצד אחד חושב שהשני צריך לשרת אותו, אז יש לו את הזכות גם להטריח אותו, ואחרי זה כמובן גם לעשות לו רפורטים, רפורטים. למה לא עשית, למה לא כאן, אבל אם בן אדם יודע שלא, זה לא. פעם אחת ופעמיים היה לי, של שלום בית, של זוגות שבאו, ומה אמר לי הבעל? אני בא מהישיבה, אני בא מהעבודה, והאוכל אף פעם לא מוכן, היא לא מכינה לי אוכל, לא כלום. אמרתי לו, אדוני, באיזה מקום כתוב שצריך לעשות לך את זה? תיקח, תעשה לך. בכתובה שאני קראתי לך בחופה, היה כתוב רק שאתה מתחייב בשבילה. כל הכתובה כתוב, אנא איזון ואפרנס, חובות של הבעל לאישה. לא קראתי כתובה של החובות של האישה עליך. אתה אומר שהיא לא מכינה לאכול, אז תיקח לבד ותכין. תיקח לבד. אף פעם לא ביקשתי משתי תכין לאכול. אפילו פעם אחת לא. ברוך השם, אני לא נראה רעב.
כי אבא שלי לימד אותי שברוכות הידיים שדואגות לעצמם. ככה זה. הלל הזה כן לימד אותי, אם אין אני לי מי לי. זה הכל, מה אתה דורש מהשני? שלא נטריח אותם. תשתדל תמיד לא לטריח בן אדם. לעזור לשני עד הסוף. ואם ככה יחיו בני הזוג, שאף אחד לא יטריח את השני, אלא הפוך, יטריח את עצמו בשביל השני, זה חיים טובים. זה חיים שיש בהם הכרת הטוב. מכיוון שאז, אם השני עשה לי משהו, יש לי להכרת הטוב, כי הוא לא צריך לעשות לי. אבל אם אני תמיד חושב שהשני או השנייה, לא משנה מה, הוא צריך בשבילי לעשות, אז תמיד אני ביתרת זכות. הוא לא עשה מספיק, היא לא טרחה מספיק, היא לא זה, אז איזה הכרת הטוב? יש רק הכרת החוב, לא הכרת הטוב. תמיד השני חייב לי, כי מותר לי להטריח. אבל אם אתה יודע שהטריח אסור לך, אז כל מה שקיבלת, תודה רבה. איזה אישה, מלאך. איזה גבר, איזה בעל שלי, וואי, מלאך. כי הוא לא חייב כלום. אז שהוא נותן, זה הכל לפני משורת הדין. אבל אם אדם מתרגל שבן או בת זוג חייבים לו כל הזמן, ומותר לו להטריח אותם ביום ובלילה, גם אם האישה עייפה, עכשיו את צריכה לבשל לי ולא סתם, כזה בלוקס, קדומה, אדום. ועכשיו את צריכה לגייץ לי את החולצה, ועכשיו את זה, בדיוק כמו איזה קושית. אז תמיד היא צריכה וצריכה וצריכה, אז כמובן שאף פעם היא לא תגמור למולות את חובותיה. אז ברור שאין הכרת הטוב. אבל אם היא לא חייבת כלום. אז כל מה שהוא עושה, והיא עושה, אחד אומר, זה הכרת הטוב. זאת הראייה כאן, לא להטריח אותם. מי אף אחד. וכאן מדובר על סתם איזה אדם אנונימי, שפל רוח, שפל מברגה. ושנדון אותם לקו זכות. זאת אומרת, גם אם הוא לא עשה ולא בא ושחר כל מיני טעויות ומעשים אשר לא יעשו, תדון אותם לקו זכות. אל תבוא בתרוניות. רוב האנשים בעולם מלאים תלוניות ותלונות, ואף פעם לא מרוצים. מה שאתה תעשה, לא עשית טוב. מה שאתה תעשה. ולצערי ראיתי הרבה אנשים ארוסים עד היסוד, כי ככה אבא שלהם ואימא שלהם הרסו אותם. מה שעשה לא טוב. לא בשיעורי בית ולא בבית ספר ולא בניקיון ולא בבגדים ולא בכלום. והבן אדם מגיע בסוף למסקנה שהוא כלום ניקה. למרות שהוא באמת בן אדם טוב, עם מידות טובות, עם כוחות גדולים והכל, אבל חבטו אותו כמו ערבה, והוא ערבה חבוטה. כי אף פעם לא דנו אותו לקו זכות. תמיד דנו אותו רק לקו חובה. רק לקו חובה. לא ראו את חצי הכוס המלאה. לא ראו את 90% הכל מלאה. ראו את 10% כוס ריקה. ודנו אותו לקו חובה כל הזמן. יכלת, לא רצית, לא השתדלת, לא התאמדת, לא כאן. הוא לא שמע מילה טובה בחיים שלו. רק כתרוגים, אז מה יצא ממנו? מסכן וכולי. לכן המעבדה היא בתוך הבית. אצל הצדיקים הגדולים, זה יגיע על כל בן אדם באשר הוא שם. וככה מצאנו אצל תנאים והמוראים שעשו מעשים מאוד מאוד מוזרים, שמריחים מאוד לא טוב, מאוד לא טוב. והם שאלו את התלמידים, איך אתה מפרש את מה שעכשיו ראית, את המעשה שעשיתי? והתלמיד אמר לו, כנראה היה ככה וככה וככה. איזו סיטואציה של אולי אחד למיליון. אמר לו הרב, מה אני אגיד לך, אמת, בדיוק מה שאמרת ככה היה.
השם, אוי סי שמיים מבוהר.